שלום לכולם, כאן עומזרי, והיום בסרטון אני אראה לכם דלתות לא סודיות, רגילות, פיסטון מגניבות כאלה. אבל לפני שאני מתחיל, רק משהו קצר, עמית קיי מיינקראפט רשם בתגובות שאני מסביר מהר מדי ולא שומעים אותי. אז אין בעיה, אני אסביר יותר ליד וברור, והמיקרופון חדש בדרך, הזמנתי. עכשיו בסרטון יש 2 על 2, 3 על 2 ו-4 על 2. איך מכינים? נגיד אני אעשה לי דרך כזאת, פשוטה. עכשיו, 2 ו-3 לכל צד. מורדים את האמצע, ופה בצד שמים לפידי רצון. מרצפים את כל הרצפה פה ברצון, ומורידים בדרך ככה. ושמים רצון. ממלאים את זה, וזהו. פה בלפידים עושים את הטריק הזה, בלוק ומעל רצון. שמים פיסטונים, וזהו. ממלאים. ושמים פרשור פלייט. זה עובד. עכשיו, דלתות של 3 על 2. ככה. 2 לכל צד, לא 3 כמו קודם. ומורידים את האמצע. שמים ככה. ולפיד בסוף. מעל הלפיד בלוק ורדסטון. ככה. ופיסטונים. כמו קודם, יורדים בשביל, ככה, עם הרדסטון, ומקסים. ככה, ושוב פרשור פלייטס. עכשיו ל-4 על 2. ככה, 3 לכל צד, יורדים את האמצע, ושמים רדסטון על כל. לפידים בקצה, ועכשיו עושים את זה. זיגזג, ככה, מעל, בצד, ככה זיגזג, עוד פעם, למעלה, בצד, ועוד ככה, זיגזג, שמים פיסטונים, ככה, בשני צדדים, 4, וכמו קודם, בשביל, ככה, שוב ככה. אוקיי, זה 4 על 2, 3 על 2 ו-2 על 2. כאן עומזרי, תודה שצפיתם.